אוי, כמה אני לא רציתי לעשות את הסרטון הזה. כמה במקום זה רציתי לעשות סרטון שבו אני מקריא תגובות הייט. אבל אתם יודעים, פיירו עשה את זה עכשיו ואני לא יכול לעשות את זה, ואם אני אעשה את זה אז יקראו לי שמן ויקראו לי כוסית וכל מיני כאלה. ואני ממש לא רוצה שיעשו לי סייבר בולינג. זה לא כאילו אני עוסק בזה. אז במקום זה אני אדבר לשאלה שכולם שואלים אותי. גיא, למה אתה טוקסיק? גיא, למה אתה כל כך רע לאנשים? גיא, למה שאתה מדבר על נושאים מסוימים אתה כל כך זועף? יא טוקסיק, תתאבד! עכשיו, לכל אלה שלא יודעים מה זה טוקסיק, טוקסיק זה בעצם נוזף או כועס או לא מסכים בצורה מלגלגת על נושאים מסוימים. כמו בוא נגיד, מה שאמרתי על הומואים, זה היה טוקסיק. מה שאמרתי על הקהילה הפסיכולוגית, זה היה טוקסיק. מה שאמרתי על שמעון פרס, אני לא יודע איך, אבל מסתבר שאיכשהו זה היה טוקסיק. בוא אני אתן לכם דוגמה לטוקסיק. איסלאם זאת לא הדת של השלום, אוקיי? אבל גיא, זה כתוב בקוראן. אוקיי, בתנך כתוב שאם גבר אונס מישהי, הוא יכול פשוט לשלם לאבא שלה ואז הוא מתחתן איתה. אוקיי, בואו נעשה את זה. אני הולך לאנוס את אחותך, או את אח שלך. או אותך. לא יודע, אם את נקבה או אם יש לך אחות שהיא נקבה, אז אני אאנוס אותך או אותה, ואז אני יוכל להתחתן איתה. איזה יופי, אה? בואו נקשיב לכל מה שכתוב בפאקינג ספר. רואים? מה שאמרתי עכשיו זה היה די טוקסיק, בגלל שהראיתי על משהו שהרבה אנשים לא יורדים עליו בדרך כלל. אבל אני ברצינות עצוב שמה שאני עושה נקרא טוקסיק. כי אם תשאלו אותי, מה שאני עושה זה לומר מה שיש לי בזין. יש כמה יוטיוברים שאומרו לכם את זה, שדו סקרופ, סטופ גיק, לא יודע מי, אבל אצלי זה באמת נכון, 100% כנות והאמת בפרצוף, בין אם אתם רוצים את זה ובין אם לא. כאילו בוא נגיד שעכשיו כולם התחילו לדבר על הומואים. אני לא הומופוב ואני לגמרי תומך 100% בהומואים. אני הומוסקסואל בעצמי רק בשביל לתמוך בהם. בין אם אתם רוצים את זה ובין אם לא, לכולם יש בעיות עם כולם. ואם אין לכם שום בעיה עם כל החברות בעולם, משהו לא בסדר איתכם. כי לכל בן אדם יש בעיות עם בן אדם אחר או עם בני אדם אחרים. ככה זה פועל, זה המוח שלנו, בין אם אתם רוצים את זה ובין אם לא, לכולנו יש בעיות עם כולם. עכשיו מה? התחיל קטע כזה שאם אתה אומר את הבעיות שלך עם חברה מסוימת, אתה גזען. כי אסור שיהיה לך בעיות עם חברה מסוימת. לא בעיות על בסיס גזע, אם אתה שחור אז אני שונא אותך, לא. הבעיות שבו נגיד שחורים מבצעים יותר פשע, זאת עובדה. אתם רוצים את זה, אתם לא רוצים את זה, זאת עובדה, אוקיי? כאילו גזענות זה בסדר אם אתם רוצים להגן על גזע מסוים, בסדר, אין לי בעיה עם זה. אבל כל עוד זה בפרופורציות, ולא שאתם מגדלים דור של כוסיות שמפחדות לדבר. שמעתם שסטטיסטיקות מראות ששחורים מבצעים יותר פשע בארצות הברית? סתום את הפה, חתיכת גזען, הומו, תתאבד, מה יש לך בעיות עם שחורים, יא פאקינג גיי? אני לא רוצה לגרום לעצמי להישמע יותר טוב כולם, אבל אני לא חלק מהדור של הקוסיות הזה. והחלטתי להראות זה בערוץ שלי. לא בשביל שיראו שאני מיוחד והכל, אלא בגלל שאני חושב שיוטיוברים צריכים להיות 99% כנים ופתוחים עם הצופים שלהם. בואו נגיד, הקהילה הגאה. אמרתי דברים לא מהללים על הקהילה הגאה. החלטתי לעשות סרטון על שמעון פרס יום אחרי שהוא מת. אמרתי הרבה חרא והרבה חרא יוצא לי מהפה, אבל החרא הזה זה באמת מה שאני חושב. ואני יותר משמח לחלוק את זה איתכם. ואני הרבה יותר משמח לקרוא תגובות שלא מסכימות איתי. אני בן אדם שאוהב להתווכח. אני לא יודע מה איתכם, אני אוהב שאנשים לא מסכימים איתי על דברים. אבל גיא, אם זה נכון, למה השבטת את התגובות על הסרטון של הגייז? עזבו את זה שזה אספה מטורף. אני אוהב להתווכח עם אנשים שעודים על מה הם מדברים, ולא חושבים שאם אתה לא מהלל את הקהילה הגאה אתה הומופוב. אז כן, ביטלתי את התגובות לסרטון הזה כי אנשים פאקינג מטומטמים. אז כל התוכן הגזעני, הלא בסדר, הטוקסיק שאני עושה, תקראו לזה גזעני, תקראו לזה רע, תקראו לזה איך שבא לכם, אני 100% כנה איתכם. אם אתם רוצים לראות זה בתור משהו רע, לכו על זה. רק קחו בחשבון שאין הרבה יוטיוברים שפתוחים עם הצופים שלהם כמוני. ותאמינו לי שאם כל היוטיוברים היו פתוחים כמו שאני פתוח איתכם, אז הקהילה שלנו הייתה הרבה יותר טוקסי. אבל אם זה אומר שכל הקהילה שלנו תהיה כנזי עם זה, אני לא בטוח אם זה דבר רע כל כך. טוב, בקיצור, תודה שצפיתם, תעשו לייק, סאב או כל דבר אחר, ואני אתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.